עכשיו, לדוגמה, קיבלת את המפתחות של האוצר, אתה יודע, אנשים בחרו בך, אמרו, וואלה, מה, מה, מה אתה מציע? מה, מה צריך לעשות עכשיו ברגע הראשון שאתה נכנס? אוקיי. Okay. Okay. שים לב, קודם כל יש לי תוכניות, פחות או יותר לכל יום, <laughs> וזה מהווה כמה מאות של מהלכים שלא נעבור עליהם. כן. Okay. אז תרשה לי להגיד לך רק שלושה, שלושה בלבד. Mm -hmm. אני הולך לפרסם את רשימת 100 המונופולים והיבואנים הבלעדים. Mm -hmm. שמות. אני הולך להביא שלוש חברות בקרה בינלאומיות, כמו החברה שמשה כחלון הביא כשהוא בדק את הרווחיות של הסלולר. Mm -hmm. ואני הולך לבחור, לפי מה שבא לי, עשר, עשרה מונופולים ויבואנים בלעדים, שבהם שלוש החברות האלה יבדקו השנה את הרווחיות שלהם. למה דווקא עשר אבל? כי אי אפשר לבדוק יותר מעשר, אני לא מסוגל. Mm. אתה יודע, אני בן אדם אחד, כן. אני אבוא עם צוות, אי אפשר לעשות יותר מעשר בשנה. אוקיי. Okay. אז עשרה בשנה, עשר שנים נגמור את כולם. עכשיו, איך אני אבחר את העשרה הראשונים? לפי מי שיעצבן אותי. <laughs> הראשון שיעלה מחירים הוא ברשימה, כבר אני אומר לך. וואו. Wow. עכשיו, אני הולך לפרסם את זה, מה נראה לך? מי יהיה הפראייר הראשון שיעלה מחירים? כשהוא יודע שאני הולך לשלוח לו את החברת בקרה שבדקה את הסלולר. וואי, וואי. ותזכור, החוק בישראל זה שאם מונופול גובה רווח בלתי סביר, אפשר להוריד לו את המחיר כמו שכחלון הוריד הס... בסלולר. אותו דבר. ומי שמכיר אותי, אני הולך לאכוף את החוק. וואו, וואו. צעד ראשון? הרבה מאמץ כדי לעצור את יוקר המכירה לדעתך? לא. לא, לא נכון לא, פשוט. לא. הלאה, צעד שני. אני הולך לבטל, הולך לעשות את מה שכבר עשיתי. עשיתי בתחום שוק חלקי החילוף לרכב. Mm -hmm. מהלך אחד, קטן. הייתי, עמדתי בראש ועדה, היא המליצה 52 המלצות, זו הייתה אחת ההמלצות, אחת מהשתיים או שלוש ההמלצות הבודדות שגם הם יש... הממשלה יישמה. כן, כן. אבל מה ההמלצה אמרה? חלקי חילוף לרכב שעומדים בתקן אירופי, לא צריכים לעמוד בתקן ישראלי. טח. Mm -hmm. אתה יודע מה קרה? מחירי חלקי החילוף ירדו ב-50 אחוז. כן. 50 אחוז. 50 אחוז. אני הולך להודיע שכל מוצר, כל מוצר שעומד בתקן אירופי או אמריקאי, לא צריך לעמוד בתקן ישראלי, לא צריך לשלם מכס, לא מכסות יבוא, לא נעליים, לא צריך לדווח, לא צריך לאשר, לא צריך להודיע, כלום. תמכור חופשי, וכל אחד יכול לייבא. רגע, אז אתה אומר שהיום בעצם כל אה, כל חלק חילוף היום, ש... חלק לפני, חילוף, קרפור נכנסת עכשיו mm -hmm. לפעילות בישראל. ומבטיחים מחירים טובים. יש והם. לה אלפי, היא לא תוכל לאוריד את המחירים, mm -hmm. יש לה אלפי מוצרים, אלפי מוצרים שהיא מוכרת אותם בפריז, mm -hmm. בפריז, לא באיזה חור, כן. בפריז, בחצי מחיר מישראל. Mm -hmm. היא באה להוביל את זה לישראל, הוא אומר לה, לא, איופלה לא עומד לא בתקן הישראלי. זאת אומרת, מה שמתאים למכור בצרפת, לא מתאים למכור בארץ. או לא מתאים, או שאומרים לך, תסב, תעשה הסבה. תעשה הסבה, תסב את פעולות הייצור שלך, תייצר לנו בגודל אחר, עם במבה אחרת, השד יודע מה, ורגע, תביא את היופ לפה לנמל, תעשה בדיקות מעבדה בנמל, זה שזה יתקלקל שש פעמים עד אז, לא חשוב. מה, אתה מבין? אלף, אלף, אלף בירוקרטיות, העיקר שלא תביא. ואם כבר תצליח להביא, זה ייקר לך את כל העלות, כן. עד כדי כך שלא תוכל למכור במחיר יותר זול. אז למה, זה, למה יש היום את הדבר הזה? כי זו מדינה של גנבים, עוד לא הבנת? <ע> <ע> אז זה הדבר השני. אני הולך לבטל את כל התקינה הישראלית, המכסים ומכסות היבוא, וכל מה שאפשר למכור בפריז, אפשר יהיה למכור פה, בלי לשאול אותך בכלל. וואו. זה הדבר השני. אז זה בעצם יגרום פה לירידת מחירים בכל כל תחום שפחות או יותר... הכל. וואו. והדבר השלישי, הדבר השלישי, אני יכול לעשות רפורמה במיסים. Mm -hmm. אני, מה שעשיתי כבר ב-2003, הולך להוריד חזרה ב-2003, עצרו אותי באמצע עבודה. הורדתי את המע"מ מ-18 ל-15, היעד שלי היה 12%. אחוזים. וואו. מס ההכנסה, הורדתי אותו, כולל ביטוח לאומי, מס בריאות, מ-62.5%. אחוזים, הורדנו אותו ל-46, היעד היה 40. יואו. וברמות הביניים, 25% מס. ומס חברות, כולל מס על הדיבידנד, mm -hmm. שהיום הוא 50 אחוזים, אתה יודע, יש גם מס חברות כן. מצטבר, להוריד אותו ל-40. הייתי באמצע, הייתי באמצע מהלך. אחרי שנתיים וחצי הגיע אולמרט, והדיח אותי מניהול המדיניות הכלכלית, ולא יכולתי להמשיך במהלכים. אני הולך להשלים את זה. עכשיו, איך אני אממן את זה? כמו שמימנתי את זה הפעם הקודמת, אני הולך לבטל את כל הטבות המס לחברות הגדולות. הכל, הכל, כולל הטבת המס על המיזוגים שהעבירו יומיים לפני המיזוג של מזרחי ואיגוד. עכשיו, מה זה יעשה? אתה יודע מה זה יעשה? יוריד את מחירי הדיור. למה זה יוריד את מחיר? הדיור? רגע, רגע, בואו נעשה פה סדר בהכל. הרווחתי שלוק מהקפה או ש... כן, קח שלוק מהקפה, אני רק, אנחנו אכלנו פה המון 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 אינפורמציה. אני מבין שבסופו של דבר, אתה בא ואומר, הצעד הראשון בתור שר האוצר זה להוריד פה מחירים. אגב, הכי... להוריד פה מחירים ולהוריד פה מיסים. הכוח המשולב של הורדת מחירים והורדת מיסים, אני אפתיע אותך, מוריד את מחירי הדיור. זו הסיבה שמחירי הדיור ירדו בתקופתי. למה? כי כאשר המחירים יורדים, לא mm -hmm. בדיור, מחירים רגילים, okay. ומיסים יורדים, הצריכה עולה. Mm -hmm. כשהצריכה עולה, הצמיחה עולה. כשהצמיחה עולה, נוצרות פה מלא הזדמנויות השקעה. ואז כתוצאה מכך, אף אחד לא כדאי לו לקנות דירה בשביל להשכיר לך אותה. Mm -hmm. וכל השוק נשאר לדורות, לזוגות הצעירים. אז רגע, זה באמת, זו שאלה, אגב, שאני ויותם אה, דיברנו על זה עוד לפני השידור בעצם. זאת אומרת, אתה אומר שאנחנו רוצים לתת בסופו של דבר אלטרנטיבה להשקעה של בן אדם שיש לו כסף פנוי. זה לא אלטרנטיבה. זה, זה הדרך המלך. Mm -hmm. זה דרך המלך. כרגע הדיור הוא אלטרנטיבה. הבנתי, היחידה. היחידה. כן. כמו שאומרים, כשאין סוס גם חמור טוב, אז כולם הולכים <coughs> לקנות דירות. הבנתי. למה? מכיוון שאין להם הזדמנות השקעה אחרות, המשק לא צומח. Mm -hmm. המשק לא צומח, והריבית אפס כתוצאה מזה. וגם עכשיו, כשהיא עלתה ל-2 אחוזים, תחשוב, האינפלציה 5 אחוזים, בהתעלם מהדיור. כן. אז מי ישקיע את הכסף שלו ב-2 אחוזים כשהוא נשחק ב-5? גם עכשיו נכון? אמרו שהבנקים, אתה יודע, למרות שיש, שיש בעצם עכשיו עלייה בריבית, אתה יודע, הם הורידו בעצם את, ה, את הריבית למי שמפקיד את הכסף בבנק. זאת אומרת, אתה לא באמת מרוויח מהמהלך הזה, ואתה גם עדיין לא באמת משאיר את הכסף שלך בבנק, למרות שזה המטרה שלו. אבל השילוב של מיסוי גבוה מדי על האזרחים. Mm -hmm. יוקר מחיה הולך ומאמיר, וריבית נמוכה מדי, השילוב הזה הוא זה שמעלה את מחירי הדיור. הבנתי. זו הסיבה, אגב, שהצי מחירי הדיור ירדו. Mm -hmm. בלי שבנינו עוד דירה אחת, אחת. אתה <אח> יודע שבשנים שלי באוצר בנינו הכי פחות? כי לא היינו צריכים. אז, אז רגע... ברגע שיש 40 אלף צעירים, ואתה בונה בדיוק. 50 אלף דירות, mm -hmm. ו... המשק צומח ואף אחד לא צריך לקנות דירה חוץ מהצעירים. Mm -hmm. אז אתה יודע מה קורה כש-50 אלף דירות רודפות אחרי 40 אלף צעירים? המחיר יורד. יורד.